בווידאו הזה אני אדגים לכם פיצ'ר מאוד משעשע שמאפשר לכם למדוד גובה בעזרת חיישן הליידר. במידה ויש לכם מכשיר אייפון 12 פרו או אייפד פרו 2020, תוכלו להשתמש בחיישן כדי למדוד גובה של אנשים. כנסו לאפליקציית מדידה ובעזרת המצלמה לוודא שהבן אדם נכנס לפריים. התוכנה תציג במעלה המסך הודעה אם צריך להתקרב או להתרחק כדי להשלים את הסריקה. וכמובן ברגע שהסריקה הסתיימה תוכלו לראות את הגובה שמוצג במסך. טריק נחמד למי שיש מכשיר עם החיישן החדש. תהנו.